הדבר דומה. היה אדם שהוא היה בריא לגמרי. בריא בגופו, בריא בנפשו, חסון, הכל אצלו בסדר. הוא הלך ברחוב, חס וחלילה שלא יהיה, היה איזשהו רופא שיקור, מנתח בכיר, חס וחלילה היה שיקור, נהג בשכרות, שלא נדע. דרס את אותו הבן אדם, ריסק לו את כל הגוף. הרופא הזה קיבל איסורי מצפון, וגם פחד מתביעה, עזב את כל העבודה שלו, את הבית חולים איפה שהוא עובד, קרא לעוד מומחים שהם חברים שלו במשך שנה שלמה של איסורי תופת לאותו הבן אדם המסכן הזה שנדרס, הוא בנה אותו עצם עצם. בנה אותו עצם עצם, תפר אותו, אחרי שנה של סבל, הבן אדם הצליח סוף סוף ללכת, חוץ מכמה תפרים בבטן ובגב, הוא נראה כמו חדש. מה אתם אומרים? אתם הצופים, אתם מתניה, מגיע לרופא הזה תודה? מגיע לו תודה? מגיע לו, בטח. לא מגיע לו תודה. אל תדרוס אותי ואל תרפא אותי אחר כך. האם הבן אדם שמח שהוא פגש את הרופא הזה? ודאי שלא. הוא היה בריא לפני שהתחיל כל הסיפור הזה. למה הוא צריך שהרופא ידרוס אותו, ישבור לו את העצמות ואחרי זה ירפא אותו? בשביל מה כל הסבל הזה? אומר הילד לאבא, אבא, אתה אומר שצריך להגיד תודה לקדוש ברוך הוא? על מה תודה אבא? מי הכניס אותנו למצרים? הקדוש ברוך הוא. הוא הכניס והוא הוציא, אל תכניס ואל תוציא. יש פתגם, רש"י ממסכת ברכות, דף ה', יש פתגם כזה היום. משל אומרים לדבורה, לא מדובשך ולא מעוקצך. אל תעקצי אותי ואל תתני לי דבש אחרי זה לרפא את הפצע שעשית לי. אז הילד בא ושואל את האבא, הוא אומר לו, אבא, למה להודות לקדוש ברוך הוא? השם הכניס אותנו למצרים. אז האבא מקדים רפואה למכה. אומר לו, בני היקר, תדע לך, המשל שאמרת הוא משל לא נכון. זה לא אדם בריא שפגע בו רופא שיקור ודרס אותו. אלא מדובר על אדם לא עלינו ולא עליכם שהוא חולה סרטן. סרטן ממאיר. והבן אדם הזה היה צריך לעשות ניתוח. זה לא שרופא שיקור סתם דרס אותו. היה צריך לעשות ניתוח להסיר את המחלה. הרופא פתח אותו, הסיר לו את המחלה, ואחרי זה גם תפר אותו ובנה אותו מחדש. לרופא כזה מגיע תודה? ודאי שמגיע תודה. אותו דבר אתה מקדים לילד, אתה אומר לו, תדע לך, אנחנו לא סתם ירדנו למצרים, יצאנו ממצרים. היה לנו את הסרטן של הגנים של תרח. היה לנו לכלוך. מה עשה הקדוש ברוך הוא? הוריד אותנו למצרים בשביל לנקות אותנו מהזרע של תרח, לנקות אותנו מכל הזוהמה שלו, להפוך אותנו למציאות חדשה. אז בעצם כל הירידה למצרים עצמה, היא הייתה נס גדול וחשוב, לא פחות מאשר היציאה ממצרים. וכל שכן שאחרי שהרופא הוציא לנו את הטומאה מתוכנו, גם תפר אותנו, גם הוציא אותנו ממצרים, גם נתן לנו את התורה, נתן לנו את ארץ ישראל, על אחת כמה וכמה שצריך להודות לו. ונסיים בעוד משהו קטן. אנחנו יודעים שהנושא הזה של יציאת מצרים תופס מקום מאוד מאוד מרכזי בתורת ישראל. מאוד מאוד מקום מרכזי ביהדות. אנחנו יודעים שכמה מצוות יש לנו בתורה? מה אתם אומרים, הצופים? מה אתה אומר, מתניה? תרי"ג מצוות. תרי"ג, כמה זה? 613 מצוות. מתוכם בערך 200 מצוות קשורות ליציאת מצרים. למשל, בתפילין שאנחנו מניחים, מה כתוב? יציאת מצרים. כשאנחנו אומרים קידוש בשבת, אנחנו אומרים שהוא זכר למעשה בראשית. זכר למעשה בראשית ברור, כי שבת, זה אומר שאתה מאמין שהשם ברא את העולם ב6 ימים, ושבת בשבת. אבל כמה אנחנו אומרים בקידוש של שבת זכר ליציאת מצרים? מה קשור יציאת מצרים לשבת? בכיפור, בראש השנה בקידוש אתה אומר זכר ליציאת מצרים. אדם נולד לו בן בכור, מה הוא עושה לו? פדיון הבן, זכר למכת בכורות. בן אדם בזמן שהיה נוהג עבד עברי, אומרת התורה, תעבוד איתו רק 6 שנים. למה? גם אתה היית עבד, אתה יודע איך זה מרגיש. אל תתעלל בו. כשהוא משתחרר העבד, תן לו פנסיה, תן לו מענק שחרור, זה נקרא הענקת עבד עברי. כל זה למה? גם אתה היית עבד. בא עכשיו גר מתגייר, תן לו את הכבוד שלו, כי גם אתה היית גר במצרים. כל כך הרבה מצוות, בן אדם, יש לו כבש, אומרים לו, הכבש הראשון שנולד, גם כן זה בכור, שוחטים אותו, אוכלים אותו מבית המקדש. אם זה בכור של חמור, תפדה אותו בשר או שתערוף אותו. כל כך הרבה מצוות על הנושא של יציאת מצרים. יותר מזה, אנחנו מצווים כל יום לזכור 10 זכירות, 10 מאורעות היסטוריים שקרו לעם ישראל, שצריך לזכור אותם כל יום. אחד מהם זה מעשה עמלק הרשע,
לזכור את השבת, לזכור את המן, לא המן הרשע, המן שעם ישראל היו אוכלים במדבר. לזכור את מעמד הר סיני, פעם אחת ביום. לזכור שמרים דיברה לשון הרע על משה רבנו וקיבלה צרעת, כמה זה חמור לדבר לשון הרע, לזכור את חורבן בית המקדש. יציאת מצרים, אנחנו מצווים לזכור פעמיים. למען תזכור את יום צאתך מארץ מצרים כל ימי חייך, כל ימי חייך הימים, כל ימי חייך הלילות. מצווה לזכור יציאת מצרים גם בבוקר וגם בלילה. מתן תורה אני מצווה לזכור פעם אחת ביום. יציאת מצרים אני מצווה לזכור פעמיים. למה יציאת מצרים? הרי כל יציאת מצרים זה רק הכנה למתן תורה. אז למה מתן תורה אני זוכר פעם אחת ביום? יציאת מצרים אני זוכר פעמיים. מה אתה אומר מתניה? פעמיים, לזכור. מתן תורה פעם אחת. יציאת מצרים פעמיים. למה פעמיים? בואו תראו דבר נפלא. ובזה אנחנו בעזרת השם נסיים. היה אבא אחד, יש משל נפלא, היה אבא אחד שהבן שלו הגיע לגיל 30, 40, לא עושה כלום, יושב בבית, והאבא, נמאס לו, הוא רצה שהבן שלו יתחיל להתקדם בחיים. אמר לו, בני היקר, אתה כבר בן 40, לא עשית כלום, אני מבקש ממך, לך לעבוד, תראה לי את הכסף מחר בערב, את הכסף שהרווחת. אומר הבן לאבא, אבל אבא, אף פעם לא עבדתי, אני לא יודע, שוק העבודה אכזרי, אני לא יודע להתמודד. אומר לו, אבא, תשמע, אני דואג לך, אני לא אחיה לנצח, אני רוצה שתעבוד, תתחיל להתרגל בהדרגה לשוק העבודה. אם לא, חס ושלום, אנחנו מנתקים קשר. הלך הבן לאמא, ובכה לאמא, אבא ככה, אמר לי, הוא רוצה שאני אעבוד, ואני לא יכול לעבוד, אני לא יכול. אמרה לו, אמא, קח 100 שקל, בני היקר, קח ממני 100 שקל, תספר לאבא שלך שאתה עבדת. הבן הזה הולך לאבא, האבא רואה אותו אחרי יום העבודה, בן אדם לא משכיל, ודאי שהוא צריך להיות עייף, הוא בא לו ככה כמו טווס, כולו נקי, מצוחצח, זקוף, רענן, אומר לו, אבא, הנה עבדתי כל היום, קח את 100 שקל. האבא הבין שמשהו פה מסריח. האבא לקח את 100 שקל, היה לו שם תנור בבית, זה היה לפני שהיה חוק שאסור לשרוף את הכסף, שרף לו את הכסף. הבן אומר לו, אבא, למה? אומר לו, אבא, אתה שיקרת עליי, אתה לא עבדת, זה אמא שלך נתנה לך את הכסף. הלך לאמא למחרת, אומר לאמא, אבא רוצה שאני אעבוד, הוא גילה את התרמית של אתמול, מה נעשה? אמרה לו האמא, בטח, אתה באת לו ככה זקוף, באת לו רענן, לך תשחק כדורסל שעתיים. תבוא מזיע, מסריח, עייף, תתנשף לו, בוא נמרוח עליך קצת חולות פה, שיראה כאילו עבדת כל היום בבניין, ולך וקח 100 שקל, תגיד לו שעבדת. הילד בא לאבא, אומר לו, אבא, כל היום עבדתי, קח 100 שקל. האבא חשד עדיין שיש פה תרמית, לקח את 100 שקל, זרק אותם לתנור, אומר לילד, אתה משקר עליי מחר פעם שלישית אחרונה, אם לא גמרנו, אני מנתק איתך קשר. הילד הבין שאין ברירה, הוא אמר, אני לא מצליח לעבוד על האבא. כנראה שהאבא שם איזה מצלמת מעקב נסתרת בבית, הוא רואה מה קורה. אמרה לו, האמא, אין ברירה, לך לעבוד. אף פעם הוא לא עבד, כל היום עמד ברחוב, חיפש עבודה, מצא איזה זקנה שהייתה צריכה לעלות 4 סלים לקומה רביעית של קניות. אמרה לו, אתה תעלה לי את זה, אני אתן לך 50 שקל. העלה לה את הסלים, כולו מתנשף, בא לאבא, אומר לו, אבא, אני מצטער, עבדתי כל היום, לא מצאתי הרבה עבודה, יש לי רק 50 שקל, לא 100. האבא אמר לו, לא נכון, אתה משקר? רצה לזרוק את זה לאש. הילד עם כל העייפות שלו, זינק ועצר את השטר לפני שהוא מגיע לתנור. נשק אותו האבא וחיבק אותו ואמר לו, עכשיו אני יודע שעבדת באמת. מה שבא בקלות, בן אדם לא יודע להעריך. מה שעבדת, אפילו שזה שווה חצי, אתה תעריך יותר. אם אנחנו נזכיר כל הזמן את מתן תורה, אז אנחנו נגיד, טוב, השם נתן לנו מתנה, את התורה, התורה זה מתנה, אז אני לא חייב לשמור שבת, אני מחזיר את המתנה. אתה מזכיר מתן תורה פעם אחת ביום, אבל אתה מזכיר לעצמך פעמיים ביום, על ידי 200 מצוות. אתה יודע כמה התאמצנו בשביל להיות יהודים? זה לא רק מתן תורה. אבא של אבא של אבא שלך, 210 שנה היו עבדים במצרים, עבודת פרח, התעללו בהם, רק שאנחנו נזכה להגיע ליום הזה של מתן תורה. הרי אנחנו יודעים שמתן תורה ויציאת מצרים קשורים לספירת העומר ביניהם. אתה מזכיר את מתן תורה, כשאתה מזכיר את יציאת מצרים, בעצם אתה מזכיר את מתן תורה, אבל עם הרבה יותר כוח. תראה כמה התאמצנו בשביל להיות יהודים. מה שבא קשה, תעריך אותו. בשביל זה ליל הסדר הוא לילה כל כך גדול וכל כך חשוב, ובשביל זה החג הזה
שאנחנו מאחלים גם לכל הצופים שלנו ולך מתניה חג שמח. בשביל זה החג הזה הוא כל כך מהותי, זה החג שבו הפכנו להיות העם של הקדוש ברוך הוא. חג שמח לכולם. תודה לרב אלדד, שנתן דברים היוצאים מן הלב ונכנסים אל הלבבות. בעזרת השם, אם ירצה השם, שתגיעו לליל הסדר, והרב הגאון אלדד יונה שליטה ינחה את הערב, ותודה רבה לכולם. בעזרת השם. בעזרת השם. חג שמח. חג שמח.